אנחנו קוראים בספר תלמוד עשר הספירות, כרך א', חלק ג', בעמוד 168, קוף סמך ח', בהסתכלות פנימית, אנחנו בפרק ג', אות א'. פרק ג', בו מבאר עשר ספירות שקומתן שווה. א', עתה נבאר עשר הספירות שקומתן שווה, דהיינו שבאם קומת הזיווג היא עד הכתר, יש בו 100 ספירות, שהן 10 ספירות מכתר עד מלכות בעובי, מלבישות זו על זו, שכל אחת מהן יש לה 10 ספירות באורך, מכתר עד מלכות, ואם קומת הזיווג היא עד חוכמה, יש להן תת ספירות בעובי, שכל אחת מהן יש לה תת ספירות באורך. ואם קומת הזיווג היא עד בינה, יש להן חט ספירות בעובי, שכל אחת מהן יש לה חט ספירות באורך, וכולי על דרך זה. וזה נוהג בכל זיווג וזיווג דהקעת אור העליון על המסך, המובא בדברי הרב כאן, בפרק א'. אות ב'. והטעם הוא, כי בכל מקום שנאמר שדבר רוחני עובר ממקום למקום, אין הפירוש שהניח מקום הראשון ובא למקום השני כדרך הגשמיים, אלא רק בחינת תוספת יש כאן, כי נשאר כולו במקום הראשון כמו שהיה גם אחר שבא למקום השני, ונמצא שנתווסף לו גם מקום שני, כי אין היעדר ברוחני. ומתוך שספירת כתר הוא השורש של דלת בחינות חוב תום דאור ישר, נמצאות בהכרח שהן עוברות דרך בו. ואם כן, הרי הניחו בו שורשם מטעם אין היעדר ברוחני. ולכן יש בהכרח בספירת כתר לבדו כל תת ספירות, כחב, חגת, נהי, דאור ישר. ועל דרך זה, בספירת חוכמה שבינה ותום עברו דרך בה, הרי קבעו בה מקומן, ויש בספירת חוכמה ח' ספירות מחוכמה עד יסוד, ועל דרך זה בבינה, שתפארת ומלכות עברו דרך בה, קבעו בה מקומן, ויש בבינה ז' ספירות מבינה עד יסוד. וכן בחגת נהי שבתפארת, וכן במלכות, באופן שכתר כלול מתת ספירות כחב חגת נהי דאור ישר, דהיינו חוץ ממלכות. כי במלכות אין אור ישר, רק אור חוזר בלבד. וחוכמה כלולה מחט ספירות, חוב חגת נהי דאור ישר. ובינה כלולה מזין ספירות, בינה חגת נהי דאור ישר. וחסד כלול משש ספירות, חגת נהי דאור ישר. וכולי על דרך זה, שכל ספירה עליונה כלולה מכל ספירות התחתונות שעברו בתוכה. מטעם אין היעדר ברוחני. אות ג'.
והנה התקללות זו האמורה נעשתה מכוח 10 ספירות כחבטום דאור ישר עצמן, עוד מלפני שנעשה הזיווג דהקאה על המסך המעלה אור חוזר ומלביש אותן. אמנם אחר שנעשה הזיווג דהקאה על המסך שבמלכות והאור חוזר עלה ממסך שבמלכות והלביש את הספירות דאור ישר, הנה אז משווה האור חוזר קומתן של כולן בשווה. למשל, אם הזיווג היה על מסך דבחינה ד' המעלה אור חוזר עד הכתר, הנה יצאו כאן 10 ספירות דאור חוזר כחב חגת נהים מן המלכות, והלבישו את כחב חגת נהי דאור ישר. והנה 10 ספירות דאור חוזר נמצאות בסדר הפוך מ-10 ספירות דאור ישר, כי 10 ספירות דאור ישר שורשן למעלה בכתר ונמצאות עומדות ממעלה למטה, מכתר עד יסוד. ו-10 ספירות דאור חוזר, הרי שורשן במלכות, כי ממנה יצאו. ונבחן שהן עומדות ממטה למעלה, שכתר דאור חוזר, דיינו השורש, הוא במלכות, וחוכמה דאור חוזר, ביסוד דאור ישר, ובינה דאור חוזר בהוד דאור ישר, וחסד דאור חוזר בנצח דאור ישר, וגבורה דאור חוזר בתפארת דאור ישר, ותפארת דאור חוזר בגבורה דאור ישר, ונצח דאור חוזר בחסד דאור ישר, והוד דאור חוזר בבינה דאור ישר, ויסוד דאור חוזר בחוכמה דאור ישר, ומלכות דאור חוזר בכתר דאור ישר. הרי שהן עומדות ממטה למעלה, החל במלכות וחלה בכתר. עוד דלת. וכשמתחברות 10 ספירות דאור חוזר עם 10 ספירות דאור ישר, נמצאות בכל אחת 10 ספירות. כי מלכות, שלא היה לה כלום מאור ישר, הרוויחה 10 ספירות שלמות דאור חוזר מכתר עד מלכות. כי כולן עברו דרכה ונשארו בה בקביעות, מטעם אין העדר ברוחני. ויסוד דאור ישר, שלא היה בו אלא ספירה אחת דאור ישר, השיג אתה מאור חוזר תת ספירות, מחוכמה עד מלכות, כי כולן עברו דרך בו. והוד דאור ישר, שלא היה לו אלא בית ספירות, השיג אתה מאור חוזר חץ ספירות, מבינה עד מלכות. בנצח דאור ישר, שהיה לו ג' ספירות, השיג ז' ספירות מחסד עד מלכות, וכולי על דרך זה, עד שחוכמה דאור ישר, שהיו לה 8 ספירות דאור ישר, חוב חגת נאי, השיגה אתה יסוד ומלכות דאור חוזר, ונשלמה ב-10 ספירות. וכתר דאור ישר, שהיה לו תת ספירות, כחב חגת נהי דאור ישר, השיג אתה מלכות דאור חוזר, ונשלם ב-10 ספירות. נקרא שוב עוד דלד. וכשמתחברות 10 ספירות דאור חוזר, עם 10 ספירות דאור ישר, נמצאות בכל אחת 10 ספירות.
כי מלכות, שלא היה לה כלום מאור ישר, הרוויחה 10 ספירות שלמות דאור חוזר, מכתר עד מלכות, כי כולן עברו דרכה ונשארו בה בקביעות, מטעם אין העדר ברוחני. ויסוד דאור ישר, שלא היה בו אלא ספירה אחת דאור ישר, השיג אתה מאור חוזר תת ספירות, מחוכמה עד מלכות, כי כולן עברו דרך בו. והוד דאור ישר, שלא היה לו אלא בית ספירות, השיג אתה מאור חוזר חץ ספירות, מבינה עד מלכות. ונצח דאור ישר, שהיה לו ג' ספירות, השיג ז' ספירות, מחסד עד מלכות, וכולי על דרך זה, עד שחוכמה דאור ישר, שהיו לה 8 ספירות דאור ישר, חוב חגת נהי, השיגה אתה יסוד ומלכות דאור חוזר, ונשלמה 10 ספירות. וכתר דאור ישר, שהיה לו תת ספירות, כחב חגת נהי דאור ישר, השיג אתה מלכות דאור חוזר, ונשלם 10 ספירות. עוד ה' ונמצא שמלכות דאור חוזר השיגה קומת כתר, שהרי נתחברה עם כתר דאור ישר. ויסוד דאור חוזר השיג קומת חוכמה, כי נתחבר עם חוכמה דאור ישר. והוד השיג קומת בינה, משום שנתחבר עם בינה וכולי. ולפיכך נבחן שגם חוכמה דאור ישר השיגה קומת כתר, שהרי אותה מלכות דאור חוזר שנתחברה עם כתר ונעשתה לקומת כתר, עברה דרך חוכמה ונקבעה בה. אם כך, השיגה גם חוכמה על ידה את קומת כתר. וכן בינה דאור ישר השיגה קומת כתר, כי יסוד ומלכות דאור חוזר שנעשו לחוכמה וכתר עברו את דרכה והניחו שורשם בה. ועל דרך זה כל ספירה וספירה דאור ישר השיגה קומת כתר, מחמת מלכות דאור חוזר שנתחברה בכתר, עברה בהכרח בתוכם ונקבעה בה. הרי שאחר שעלה אור חוזר ונתחבר באור ישר, הושבו כל הספירות בקומה שווה עד כתר. הלאה. ואות וב, ונבחן שאותה התכללות שכל ספירה וספירה נכללה מ-10 ספירות, מחמת התחברות דאור ישר ואור חוזר, עומדת בעובי ומלבישות זו על זו, שהוא מטעם קומתם השווה, באופן שבפנימיות כולן עומדות 10 ספירות דקטר באורך, מקטר עד מלכות, ועליהן בעובי מלביש 10 ספירות דחוכמה העומדות באורך מקטר עד מלכות, ועליהן מלביש 10 ספירות דבינה מקטר עד מלכות וכולי, עד ש10 ספירות שבמלכות מלבישות בחיצוניות כולן מקטר עד מלכות. והנה נתבהר שמכל זיווג דהקאה של אור העליון במסך דבחינה ד' מוכרחות לצאת 100 ספירות, דהיינו 10 ספירות באורך, שכל אחת מהן מתפשטת ל10 ספירות בעובי, וכולן קומתן שווה עד כתר. ועל דרך זה, בזיווג דהקאה במסך דבחינה ג' יוצאות תת ספירות באורך ותת ספירות בעובי, שקומתן שווה עד חוכמה.
ועל דרך זה, בזיווג דהקה דבחינה ב', יוצאות חץ ספירות באורך וחץ ספירות באובי, שקומתן שווה עד בינה וכולי על דרך זה.